בשבילי איתן הוא אהבה גדולה, אבא של נועם, בחור מדהים. ארטילריה בציר התנועה, מצב שבו כן, הכוח מפוצמר. איש צבא ברמה חבריו. בקרב הזה אנחנו הפסדנו. אחרי שעות של הליכה שקטה, פתאום רעש מחריד של צרורות. בהתחלה לא הבנו מה זה. לא הבנו מאיפה זה מגיע. ראינו הבזקים איפשהו מצד ימין למטה. לוקח רגע להבין שזה הדבר הזה. צרורות מטורפים של יריות ורואים נוטבים עפים באוויר, וממש היריות ממש הקפיצו את כל מי שהיה במקום. המחשבה הראשונה שעברה לכל אחד בראש כמובן זה החוד נתקל והתקיל את המחבלים. ופתאום אנחנו שומעים הפגזות, זה היה לקראת 10:30, הפגזות, פיצצות תאורה, מסוקים. אמרתי לקלוד, אני מאוד מקווה שאיתן לא נמצא בלבנון. מהרגע שאנחנו עומדים בגיבור על המסלול, על הקרקע, לידינו עוד ינשוף ועוד יסור. מקבלים את ההנחיה, זהו, להמריא ולהיכנס, יש אישור. הראשון שהתעשת ופעל זה היה דוד גרנית, שעבר אותנו, עבר את השלישייה שהייתה בחול, עבר אותנו וניגש לאותו מקום שממנו הם ירדו והתחיל לצעוק למטה, איתן, לירז, איתן, לירז. כשאנחנו לא מקבלים מהם תשובה. ואז הוא ביקש משניים לבוא אחריו. אני קמתי, הגעתי אליו. עברתי את דוד ושנינו ירדנו בתוך אותו נקיק, סלע, מוקף בשיחים גבוהים. וכשלפניי ראיתי איזושהי דמות שוכבת על הסלע. דוד ביקש ממני להתקרב ולמשוך את הדמות אלינו. הבנתי שזה לירז. יצאתי מהנקיק הזה והתקרבתי לירז, תפסתי אותו בכתפיים כדי למשוך אותו אחורה, ואז צרור מצד ימין שמרגיש שפוגע בי ואני נופל אחורה. וכל הכוח שנמצא מאחור לא יודע איפה אנחנו, והכוח שהשארנו למטה, בוואדי למטה, בכלל אין לו מושג מה קורה. אנחנו שומעים את הצעקות של החבר'ה שהיו למעלה. חבר'ה, תגיעו, נתקענו, יש הרוגים. בועז מפלג הלוחמים אסף את עמדת החוד, וחברנו בריצה למקום שבו הייתה את ההתקלות, שאנחנו בעצם לא יודעים מה קורה. ירדתי למטה לתוך מסדרון יחסית צר, שפותח מין דרגש כזה, דרגש סלע, כשמתחתנו בעצם יש מצוק, שבעצם אנחנו נקודים במין נקודה כזאת שאי אפשר, קשה מאוד לעלות, קשה מאוד לרדת, לא יכולנו להגיע למגע עם המחבלים, בגלל שלפנינו ממש היה מצוק של כמה מטר בינינו לבין המחבלים, וכל הזמן גם פחדנו שאיתן ייפול לתוך המצוק, הוא ממש היה עם הרגליים שמוטות. היה עוד ניסיון של דוד וישי להגיע לאיתן ששכב, אני לא ראיתי אותו, אבל הוא שכב כנראה מצד ימין שלנו על אותו משטח סלע. בניסיון להגיע אליו, תוך כדי זה שהם מתקדמים, פתאום נשמע צרור יריות רוחבי. צרור שלא היה לפניו רימון. שמענו אותו מתקרב, את הצרור הזה מתקרב מרחוק אלינו. הצרור הזה פגע בדוד. דוד נפגע מהצרור הזה ונפל, צעק אני לא מרגיש את הרגליים. אמר עוד משפט אחד או שתיים ונדם. ואנחנו שוכבים שם שני הרוגים, איתן ולירז. פצוע אחד, מיכאל ברוכי, ביחד עם דוד שעוד בחיים, ועוד ישי רשף. בדיוק ליאור קיבל כדור ביד, וכשאני הגעתי אז הוא צעק, קיבלתי כדור ביד ועולה למעלה. ובעצם בכל המרפסת הקטנה הזאת
אנחנו ככה שוכבים, ממש נוגעים אחד בשני, ומנסים לאתר את מקור האש. כל הזמן יורים לכיוון שבו אנחנו חושבים שנמצאים המחבלים. כשבעצם כל הזמן המחבלים היו זורקים רימון, ואחרי שהיו זורקים את הרימון, היינו שומעים את הפק הזה של הנצרה, והיינו מתכופפים, וככה הרסיסים של הרימון היו עוברים מעלינו. מיכאל ברוך נפצע עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. מה שאני זוכר זה עוד איזשהו רימון שנזרק לעברנו ומתפוצץ מאחוריי. אני נפגע ממנו והוא בעצם מוציא אותי מכלל פעולה. ואנחנו היינו מתכופפים, הרימון היה עובר מעלינו, המחבלים היו יורים צרור, ואז היינו מבינים שנגמר, קמים, מגיעים ככה לדרגה של סלע, יורים כמה כדורים עד שבאיזשהו שלב אני מבין שהם נמצאים ממש מתחתנו, וכבר ממש מתחילים לראות למטה, וגם מתחילים בשלב הזה לזרוק רימונים. ואני זוכר את עצמי יורה כמעט מחסנית שלמה, ממש בזווית של 90 מעלות למטה. מהרגע הזה היריות נפסקות. מדברים עם הכוח, אני לא יודע מי זה היה בקשר, אם זה היה אחד הקצינים או קשר או אחד הלוחמים האחרים. הקשרים דיברו עם המסוקים, הכווינו אותם לאוכף שבו הייתה נקודת פינוי פצועים. ככל שמתקרבים אז נוצר קשר יותר טוב עם הכוח, אבל אנחנו לא מצליחים לראות אותו. רק המזכר מלמעלה מצליח לכוון אותנו, מצליח לכוון אותה לעבור את המעין כפל קרקע שחצץ בינינו לבין הכוח, שברגע שאתה עובר אותו, אז אתה בעצם כבר רואה את הכוח, אתה באותו תא שטח שלו, חוברים אליו, נוחת ככה שהעץ הוא מימיני. ואז מתחיל שלב הפינוי, אזור עם בולדרים בגובה של 3-4 מטרים, ופינוי מאוד מאוד קשה, להרים את הגופות של החבר'ה. בנקודת פינוי פצועים גם התחילו ליפול פצמרים. מתחילים למשוך אותנו לכיוון הפסגה, ומהפסגה לכיוון שטח ההתארגנות. ואיכשהו ככה הצלחנו לסחוב בהתחלה את לירז, אחרי זה דוד, בסוף את איתן שכבר ממש כמעט ונפל למצוק שמתחתיו ישבו המחבלים. האדרנלין שכל הזמן היה בי והסתבר שחימם אותי, פתאום הפסיק, ואז התחיל הקור הנורא. קור שחודר לעצמות, זה כנראה גם בגלל שאיבדתי דם, הרבה דם. ואז אני זוכר, המסוק מגיע. כל מה שאני מחכה, כל מה שאכפת לי באותו רגע זה שיסגרו כבר את הדלת של המסוק, כדי שלא יהיה לי קר. אוקיי, עמרי. שלום. ששתיים יחדול אולי? לא. אוקיי. תוך כדי קרב זה כל כך נעול לעשות את הדברים הנכונים ולפעול מדויק וחד, אז ככה ממש אין זמן אפילו לפחד. פעם ראשונה שפחדתי זה היה באמת שהיינו כבר במסוקים. ואנחנו רואים ממש יום עצמאות בשמיים. הרבה מאוד פצמרים נופלים מסביב, ומכל האזור יורים עלינו בנקל ובכל מיני סוגי תחמושת. זה היה פשוט מפחיד. טיסה, נחיתה ברמב"ם, וברמב"ם בעצם התברר לי שמה שחששתי ממנו, שאיתן, לירז ודוד לא בחיים. אני חושב שהחוויה הזאת היא מאוד מעצבת ומאוד גורמת לחיים להיראות בצורה הרבה יותר משמעותית, שאתה מבין מה האנשים האלה יכלו להגיע ומה הם יכלו לעשות. אז אתה מבין שאם לא הם, אז אתה צריך למלא את אותו חלל.